אזרחי קצמיר, אנחנו במלחמה, ועכשיו נשלוף את ציפורנו. הקשב, בן אנוש. מה אתה רוצה, מיהו? אתם התגרתם בעם שלי במתקפה, ואני רוצה פיצוי. על גופתי המתה. זה יעבוד. אני מצטער, מיהו, אבל אנחנו לא עושים מסע ומתן חתולים. כן, כן. תהנה מהיום שלך, גנרל. כי מחר, השמיים ישחרו עם זעמנו, והרחובות ינזלו עם הסמג של האף שלכם.